אוקיי, אנחנו תכף ניכנס לתוך תרגול, והתרגול הזה יהיה תרגול של הניטור וההכלה, ושלוש אזהרות מה לא לעשות בתרגול. מבקש פיקוד לב. אנחנו ניכנס לתרגול הזה, לטעום טיפה. התרגול יתחיל עם תרגול של שימת לב לנשימה, אבל יש הרבה בשליטה, נשימה של 4-7, נשימה מהבטן. שימו לב היטב, אנחנו לא מתרגלים עכשיו תרגיל של איך לנשום, אין שום כללים, אין שום עניין לנשום בצורה מסוימת. תניחו את הנשימה כפי שהיא, זהו, לא לנסות להתעסק עם זה בכלל. בני, לא צריכים להתאמץ להיות מרוכז, לא להנהל על ריכוז, לא בכוח, פשוט להיות ערנים. ערנות לאו דווקא ריכוז. ואנחנו ננסה להגיע לתחושה שאני לא מנסה להגיע לכלום. לא להחליט מנות, לא להחליט לאן אני אגיע, לא לשים בראש, עכשיו יהיה לי חצי שעה של אני אגיע למשהו, לא, בלי שום ציפייה. זה 3 טעויות בתרגול הזה. שוב, לא לנסות לכוון שום דבר, לא להשתוקק למשהו מסוים, שכחתי מה שהנה היה בספר הזה, וריכוז, לא ריכוז, אלא ערנות. אוקיי? כמו שכתוב, העיקר זה מעשה. בואו ניכנס לתרגול. אז אם לא, לכבות אורות, לקחת רגע הפסקה, ממש חצי דקה הפסקה, להתארגן. אני צריך לעצמי כמה שניות. תודעת התאורה פה. כן, בעזרת השם, יש לנו 25 דקות בדיוק לתרגול, זה מעולה. כל אחד בתנוחה שמתאימה לו, אפשר בישיבה, אפשר בשכיבה, אם יש מישהי שמאוד עייפים, אפשר גם בעמידה. והזמנה עכשיו היא קצת הפוכה מה שאמרתי עד עכשיו, כאילו, תכף תבינו. דיברתי על ערנות, הזמנה עכשיו היא להיות אני ישנה וליבי ער. להזמין את הגוף לישון, נכון? זה לא 1, לא 10, לא 11, לא 12, אבל הזמנה היא כל אחד לעצמו, לעצמה, לדמיין שהיום נראה, זהו. לחצי שעה הקרובה, היום נגמר, אין פלאפונים, אין מיילים, וואטסאפ, אין הפרעות, ידפקו בדלת, אני לא כאן, הלכתי לישון. זה כלפי חוץ, וגם בתוכי, לאפשר לעצמי ללכת לישון. אני לא מחפש כלום עכשיו. אני לא מנסה להגיע לשום דבר. לא מנסה לטפס מדרגות, לא מחפש מקום בתוכי, לא מחפש כלום. באמת באמת להיכנס מצב שאני יכול לתת לכל שנקרא אני להירדם. האני שיש לו מעמד ושם הלך לישון. האני שיש לו משפחה, עבודה, ממון,
הלך לישון. הגוף שלי הולך לישון עכשיו. לא צריך להזיז שום דבר, לא צריך לשחרר שום דבר. כל מה שאני מכיר על עצמי, גם ברובד הפיזי, נוטה להירדם. אין לו שום תפקיד חוץ מלישון עכשיו. כיצד לסבר את האוזן תוך כדי החוויה, לא בתיאוריה, אלא במעשה. שאנחנו עושים לקוח מאדם הראשון, אנחנו עושים את מה שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון באופן מסוים, שיודעים אותו, ואז הוא נחלק לשניים. אני עכשיו נותן לעצמי להירדם, ואני נהיה שניים. אני נהיה הגוף, וכל הקשור לגוף, רגשות ומחשבות, ואני מתבונן. אנחנו שניים. מתבונן הוא ערני, והגוף נשאר. זה לא לקוח מהגויים, זה לקוח מהחומש. לא מייס כלום, רק שם לב לעובדה שבתוכי יש מתבונן ויש את האובייקט שזה הגוף. והגוף הזה שהוא יושן, הוא קרוב לשינה, יש בו תנועה. אני לא מנסה לשנות, לשלוט, להגביר, להפחית, שום דבר בתנועה הזאת. אני ישן, אני לא שולט על... הדבר הזה של התנועה של הגוף מתרחשת מאליה. כל העבודה שלי כרגע לכוון את המתבונן אל תחושות הגוף ולתנועה כפי שהיא מורגשת בגוף. מגע עם הבגדים, רחבות של הבטן, בית החזה, תחושה של מילוי והרחבה, מעט תחושה של מאמץ בהרחבה הזאת, תנועה של ריקון, צמצום, שחרור. וכל העבודה זה רק להיות ערניים לתחושות של הגוף הישן הזה. בלי מטרות, בלי התחלה ובלי סוף. כי כל פעם שהתנועה מתחילה זה התחלה חדשה, כשהיא מסתיימת זה סוף, ושוב התחלה חדשה. כל פעם beginner mind, התחושה של התחלתיות, זה הפעם הראשונה שהגוף שלי מתעייף. כי עכשיו אני לא אותו אדם שהייתי לפני שנייה.
הקדוש ברוך הוא מחדש בכל רגע, בכל חלקיק שנייה מעשה בראשית. הוא מהווה אותי מחדש כל רגע. האני שאני חווה כלא האני שהיה לפני דקה, וגם לא האני שהיה לפני שנייה. אני אדם חדש לגמרי עכשיו. כי הקדוש ברוך הוא מהווה אותי מאין ליש, וכשאוויר נכנס, זאת הנשימה הראשונה שלי, כפי שאני עכשיו. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עפר מן האדמה, והיפך באפיו נשמת חיים. פעם הראשונה שהוא חווה את החוויה הזאת, זה הפעם הראשונה שהוא חווה חיים, שהוא ערני. וכיוון שהקדוש ברוך הוא מהווה אותי, את הגוף שלי כולו, מאין ליש בכל שנייה, כל פעם שאני מביא לב אל התנועה הזאת, אם זה באזור הבטן, בית החזה, או אם זה באזור הנחיריים, ואת החוויה של תחילת החיים, חיים חדשים לגמרי. אני יכול לחוות את החוויה שאדם ראשון חווה, בתנאי שאני אאמין באמת שעכשיו אני נבראתי מחדש ברגע הזה, וכל מה שהיה איננו. העבודה שלכם זה עבודה של ערנות קשובה. אני שם לב לתחושה בגוף. מי שמתותר בשימת לב בתחושה בנחיריים מוזמן לכך. לא כדאי לעבור מאחד לשני, אלא לקבוע אם אני שימת לב נחיריים או לאזור מרכז הגוף. אם זה בנחיריים, זה התחושה של אוויר שנכנס, זורם עצמו, תחושה של אוויר שיוצא. שים לב למפרט הטכני, הטמפרטורה, עוצמה, אורך התנועה, על איזה עומק מרגישים את זה, פשוט למציאות הפיזית, התחושה שיש בגוף, בנחיריים, והתחושה באזור הבטן, בית החזה. ואי אפשר להחזיק את הריכוז, אפשר רק לעורר שוב ושוב. עכשיו, זאת הנשימה הראשונה שלי, ולשים לב אליה, לחוות אותה כפי שהיא כרגע. להיות ערניים, כמו שאומר בש"ג,
שומר בקניון הוא ערני, הוא שם לב לכל מה שקורה. אם אין משהו צריך לעשות, הוא פשוט מתבונן ורואה. זהו. אנשים נכנסים ויוצאים, הוא מתבונן, הוא שם לב. ערנות. כאן זה ערנות שלא מצריכה שוב, רק הערנות, רק השימת לב. לא צריכים לדווח או להגיב או לשפוט, רק לב. נוסיף עכשיו את החלק השני, ההכלה. אם עולים עכשיו בגוף כאבים, גירודים, מחשבה נודדת, לשפוט, למה אני כזה, למה עולה לי ככה. אם עולה כעס, עצבנות, שיעמום. אם עולה מישהי חוויה לא נעימה שהיה בעבר, או דאגה מן העתיד. לאפשר לכל הדברים האלה לעלות, בלי התנגדות, בלי שיפוטיות, בלי לשפוט אם זה טוב או לא טוב. אם עולה כעס, אוקיי, מצוין, עולה בתוכי כעס. אם יש לי כאבים בגוף, מצוין, כאבים בגוף. הכלה זה בלשון כלי. ולא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אל השלום. כשאני מגדיל את השלום עוד ועוד, מה זה שלום? שלום זה בלי מלחמה, בלי מאבק. אני בונה של שלום, כל פעם שעולה בתוכי משהו לא נעים, ואני אומר, אדרבה, אני מזמין את האי נעימות שיהיה. יש מקום להרחיב ולהרחיב, מקום להכיל כלי שיכול להכיל גם את הקשיים. אני לא חייב כלום לבטל אותם. אדרבה, כמה שאני פתוח ונותן לאי נעימות לבוא, אני גם נותן לו מקום ללכת. כשם שהוא בא כך הוא ילך, בלי שנגעתי בו, בלי שסילקתי אותו. בואו ננסה בדקות הקרובות להמשיך לשים לב לתנועה של הנשימה, יחיריים, בית החזה. ובכל מקום בגוף, אם עולים כאבים, לשגר חיוך, אפילו חיוך אמיתי על הפנים, להרים חיוך קטן, לשגר הסכמה לכאב, הסכמה לגירוד, אם זה ברובד הרגשי, הסכמה לכעס, שיעמום, מתנות, אולי אפילו אצל מישהו יעלה עכשיו עצבות, טראומה שהיה, לחצים, דאגות, להסכים להיות עם הלחצים, עם הדאגות, עם העצבות, להיות איפה בגוף, הרגע שזה מופיע, רגע שתמיד יופיע עם איזושהי תחושה פיזית. להיות בערנות, ניטור, שימת לב בגוף, הרגע שזה בא לידי ביטוי, ולהסכים לאי נוחות הפיזית של הדבר, להסכים לרגע שלא נעים.
אולי התנגדות לאיזושהי תחושה לא נעימה, אפשר לשים לב איפה מופיע ההתנגדות בגוף. אם יש שיפוטיות, אוף, למה זה קורה לי? למה יש לי כזה דבר? למה אני לא מתגבר? תביא תשומת לב לעצם הדבר הזה, שאני רוצה שיהיה אחרת. איפה אני מרגיש שלי שאני לא מרוצה מעצמי? במצח, ברקות, בחיים, הלסת, צוואר, כתפיים, איפה הלחץ הזה נמצא? איפה ההתנגדות נמצאת? ההתנגדות בבטן, שרעפת, בנשימה, בזרועות, כפות רגליים, בברכיים, בגב. נוסיף עכשיו את החלק השלישי, את החמלה כלפי עצמי. נמצא בתוכנו את איזשהו הרגשה חיובית כלפי עצמי. כשאני שם לב למה שקורה, בלי להתנגד, בלי לשפוט, מכיל את הכל, נמצא באיזון, לא במאבק, לא מתנגד לשום דבר. ייתכן להרגיש בתוך עצמי שיש משהו שם, שהוא מרוצה מעצמי, טוב בעצמי, אפילו בלי נקודה טובה, אפילו בלי למצוא מעשה טוב שעשיתי. פשוט שביעות רצון מעצמי, איך שאני. מי זה אני הפנימי הזה? לא אני של בעל ממון מסוים, או בעל מעמד, או בעל מקצוע, או בעל משפחה. אני הפנימי, פשוט שביעות רצון, נחת בתוך עצמי. זה נקרא נקודה אלוקית בתוכי, שהיא מעל הכל. כאן לקראת סוף התרגול, להישאר עם תחושות הגוף, להישאר עם המקום הזה, הדבר הזה, התודעה, שימת לב לגוף, למציאות ברגע נוכחי, בלי שיפוט, עם חמלה ופרגון לעצמי, לדעת שכל אחד ואחד מאיתנו יש בו את זה. וכשאני מסתכל על עוד יהודי, באמת על עוד כל בן אדם בעולם, כל בריאה, כל חלקי הבריאה, נפש, נשמה שירדה לעולם, ואפילו על הדומם, הצומח, אבל כל שכן, כל בן אדם בעולם, וכל שכן, כל יהודי, שים בצד את החיצוניות שיש בו, את השם שלו, המילים שלו, את המעשים שלו, לכאן או לכאן,
גם מה שהוא עשה נגדי אולי, ולהיות עם הנקודה הפנימית הזאת שמשיל, מוריד מעליו כל החיצוניות. נשאר רק אם זה יש כאן טוב בעצם, אפילו בלי שום מעשה טוב. אפילו בלי שום מעשה טוב. עצם זה שאנחנו צלם אלוקים, לא משנה מה עשינו, מה עשיתי, לא משנה מה הם עשו, מה הוא עשה, מה היא עשתה. אני פוגש בן אדם, וצלם אלוקים פוגש צלם אלוקים. וכשהמחשבה היא שקטה, בלי שיפוט, בלי עתיד, בלי עבר, הנקודה הזאת, האהבה והחמלה, הם נגישים, צפים מאליהם. קחו דקה לפני שנשים את התרגול, לראות אם משהו, איזו טעימה קטנה, מכל זה עולה בתוכנו. מי שרוצה ישגר איזשהו חמלה, מחשבה טובה כלפי איזשהו אדם אחר בעולם, וגם לתוך עצמנו. מוזמנים כעת לפתוח עיניים